דודי, קח את הדוגמה שלך ועוף מפה. מדיתי לא יודעת שאתה קשור לסיפור הזה. אם ידעו שידעת ושתקת, זה יהיה הסוף שלך. תמיד בסוף דופקים את העוזרים. בבקשה, דודי, זה לא אתה, עוף מפה. מחר בטוח השם שלך יעלה, לך מפה. מה אני אהיה, תגידי? אמרת שאת רק מנצלת אותי. אני כבר יודע שצאת אותי עם אברמוף עכשיו, זה מה קורה? Talking to me. Now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone.